הבחירות נגמרו סוף סוף. ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל הוא בנימין נתניהו. מה שגם אומר שתם עידן, תם עידן נתניהו. תם עידן שלטונו של נתניהו. ומיד מתחיל עוד אחד. כן, בשנה האחרונה שמענו לא פעם שתם עידן נתניהו. יש גם אצל חרדים הבנה שתם עידן נתניהו. ראינו כמה זמן נדרש לחרדים להבין דברים. ולא שלא הייתה עזרה מוקדמת. אנחנו שומעים שתם עידן נתניהו כבר עידן ועידנים. תם עידן נתניהו. כן, זה עוד מהעידן של אבי גבאי. וכן, אנחנו כבר עידן שלם שומעים שתם עידן נתניהו. הכותרת היא תם עידן נתניהו. אני מעריך שתם עידן נתניהו. זמנך כמנהיג פוליטי תם. אני אומר לך בהסתברות גבוהה, אנחנו בסוף עידן נתניהו. תם עידן נתניהו. בגוף, במוח, בלב, פתאום אתה מבין שזה נגמר. תגיד. אנחנו בסוף תקופת נתניהו. אנחנו יודעים שב-17 למרץ תם עידן נתניהו. כבר אפריל. ולא תם עידן נתניהו. כלומר, עד עכשיו. וזה מה שלמדנו על עידן. יודעים שהוא תם? רק בדיעבד. אם אתם אנרכיסטים, ירשמו לערוץ היוטיוב או לדף הפייסבוק שלנו, ותוכלו לראות את הקטעים באיזה סדר שאתם רוצים.